הנושא שעליו נדבר היום בעזרת השם, זה לא נושא אחד, זה בעצם משהו שכולל את כל הנושאים שמעניינים, הכל בכל מכל כל, כל הבעיות שקיימות היום בדור, בעולם, כל הבעיות שנגלה שיש להם רק סיבה אחת. לכל הבעיות סיבה אחת. היום נדבר על הסיבה הזו. אני מתכוון לכל הבעיות, זה אומר גם הבעיה של הקטל בכבישים, שהתאונות הרבה יותר ממה שהיה פעם, גם למשבר הזוגיות, שזה אומר שאחרי כמה שנות נישואין כל כך קשה לשרוד, ולכן התוכנית הזו שנקראת הישרדות כל כך הצליחה, כי באמת אנשים מרגישים שהחיים זה חתיכת הישרדות. הסיבה לכך שבדור שלנו יש הרבה יותר קשיים בחינוך הילדים, וכמה שמנסים ותוכניות טלוויזיה ורדיו ולדבר ולכתוב ספרים, המצב רק הולך ומדרדר. ואם פעם היה משפט, כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך, אז היום המשפט הוא, כבד את בנך ואת ביתך למען לא יקצרו ימיך. זה היום המשפט. אז הבעיה הזו של הקטל בכבישים, הבעיה הזו של משבר הזוגיות, חינוך הילדים, הבעיה שכל כך כואבת לי, שנקראת רווקות מאוחרת, שאנשים בגילאים מתבגרים, תראה, בחורים באמת נראים טוב, בחורות באמת צדיקות, נעימות שיחה, תקועות, כאילו המזל חסום, תקוע. יש לזה כמה סיבות, אבל היום נגלה שיש סיבה אחת שאולי יכולה לפתור את כל הבעיות הללו. הסיבה שאולי זה הנושא הכי מדובר היום בעולם, מה הנושא הכי מדובר היום בעולם, אתם יודעים? לא איראן. תזונה נכונה, כן. בעצם הנושא הכי מדובר זה זוגיות ויחסים, אבל סטודיו C והפרסומות הצליחו להגיע למצב שההרזיה והגזרה הנכונה זה קשור לזוגיות ויחסים, אז לכן זה הנושא הכי מדובר, תזונה נכונה ובריאות. הסיבה להשמנת יתר, הסיבה לכך שכל כך קשה היום לעשות דיאטה, ובן אדם ממוצע, כשיש לו כמה קילוגרם עודף, הוא עשה לפחות 28 פעמים, ניסה להתחיל לעשות דיאטה ולא הלך לו. הסיבה לכך שכל כך קשה היום להיגמל מאישון, אנשים מנסים. ולא תגיד שלא מנסים, אני לא מדבר על העצלנים שגם לא מנסים. אני מדבר על הרוב המכריע שמנסים וקוראים ספרים, והולכים לקורס גמילה, ורק מעשנים יותר מאשר לפני הקורס. או אולי מצליחים להוריד סיגריה ביום, כמה זה יחסית לשתי חפיסות. הסיבה לכך שהשמנת יתר, אישון כמו שדיברנו, והסיבה לכך שאנחנו לא שמחים באמת, כמו שדיברנו בפעם הקודמת, שכל כך קשה לראות היום אנשים מחייכים, הסיבה לכך שאנחנו לא מבינים שהרע הוא בעצם טוב, אבל הסיבה לבעיה הכי גדולה, שכל דבר שאנחנו מתחילים בעולם, אנחנו נשברים אחרי יום, יומיים, שבוע, שבועיים גג. שזה אומר, באדם קיבל על עצמו נניח קבלה רוחנית, קיבל על עצמו להתחזק במצווה מסוימת, נניח קבלה מוסרית, קיבל על עצמו לא לכעוס, אדם קיבל על עצמו לא לכעוס תקופה מסוימת, אדם קיבל על עצמו קבלה, באמת, משהו חזק שהוא הולך עם זה עכשיו עד הסוף. כמה זמן הוא מצליח להחזיק מעמד עם זה? יום, יומיים, תראו, אני אומר לכם על עצמי, כל כך הרבה דברים קיבלתי במשך השנים, בראש השנה, לפני ראש השנה, זה כאילו הזמן שאתה עושה בלנס, אתה אומר, הנה ראש השנה, בוא נעשה עכשיו איזון, נקבל קבלה מיוחדת לכבוד השנה החדשה. רק הגיע סוכות, עם האתרוג והלולב, שכחתי בכלל מה קיבלתי. ולא תגידו עצלן. לא, באמת עצלן, חוץ מזה, אבל אני שכחתי, התייאשתי מזה, נשברתי. מכירים את המושג הזה? נשבר לו? מה נשבר לו? קיבלת, תהיה רציני. לא, קשה לי. יש לכל הדברים האלו סיבה אחת, בעיה אחת. עכשיו תראו, הסגרנו כאן בעצם כמה בעיות. קטל בכבישים, השמנת יתר, אישון. לכאורה אין שום קשר בין האחד לשני. אין שום קשר לכאורה. אבל אם נבוא לתת פתרונות לכל הבעיות האלו, יש לנו שתי אפשרויות לתת פתרון. האפשרות הראשונה, לתת פתרון לכל בעיה. כל בעיה עם פתרון בפני עצמה. זה אפשרות אחת. אבל האפשרות השנייה, יותר עוצמתית, זה לתת פתרון אחד לכל הבעיות. שזה מה שאומר שהפתרון הוא באמת אמיתי, אם הוא פותר כל כך הרבה בעיות. זה כמו אותה זקנה שהגיעה לרופא ואמרה לו, הרופא, חיית סומסום, כל מקום שאני נוגעת כואב לי.
נוגעת פה כואב לי, נוגעת פה כואב לי, נוגעת שם כואב לי, כל מקום אני נוגעת כואב לי, וואלה, מה אני עושה? הרופא בדק אותה, ראה אין לה כלום. אחרי שבדק אותה טוב, גילה יש לה שבר באצבע. כל מקום היא נוגעת כואב. אז יש כמה אפשרויות. יש רופא אחד, ייתן לה מרשם על כל בעיה. כואב לך פה, ייתן לה זה. כואב לך פה, ייתן לה ריטלין. כואב לך שמה, ייתן... כל דבר ייתן לה משהו. אבל יש רופא שימצא סיבה אחת לכל הכאבים, גילה שיש לה שבר באצבע. בקבלה זה נקרא לייחד ייחודים. מה זה נקרא לייחד ייחודים? יש כמה אפשרויות להתמודד עם כל מיני דברים שהם נפרדים, דברים שאין להם קשר בין אחד לשני. אני יכול להסתכל על כל דבר לגופו, אבל אני יכול לאחד את כל הדברים לנקודה אחת. אם אני מצליח למצוא דבר אחד שכולל בתוכו תשובה לכל השאלות, פתרון לכמה שיותר בעיות, הנה תפסתי את הנקודה. סימן שזאת נקודה אמיתית. בואו ננסה להבין מה בעצם השורש לכל הבעיות הללו. תורת הקבלה, כתוב שכל הצרות בעולם מתחילות מחטא אחד שנקרא חטא אדם הראשון. מה היה בחטא הזה? בפשטות. אמר לו הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, תאכל ממה שאתה רוצה, אבל יש דבר אחד שאל תאכל ממנו. עץ הדעת. מעץ הדעת אל תאכל. אדם הראשון מחליט לא לאכול ולא אוכל. אבל מה לעשות, כבר אז זה התחיל עם זה. אשתו מגיעה, אומרת לו, מה... אבל מה זה בא לי על הדבר הזה? והנחש אמר לי שזה טעים. בוא נאכל. היא אוכלת, דוחפת לו לפה, גם הוא אוכל. חטא אדם הראשון. יש עוד חטא שהגיע אחרי כמה דורות, שנקרא חטא העגל. מה זה חטא העגל? אחרי שמשה רבנו עלה להר סיני, והוא לא חזר, הוא אמר 40 יום אני נמצא בהר סיני, עברו 40 יום, הוא לא חזר. אמרו כנראה הוא מת וזה, בוא נעשה לנו אלוהים אחרים, לקחו את העגל, זרקו כל מיני תכשיטים לתוך האש, יצא עגל ואמר, אלה אלוהיך ישראל, אני האלוקים. שני חטאים, החטא השני זה כאילו עבודה זרה כזו, שהם עבדו לעגל. שני חטאים שכתוב שזה שורש כל הרע. אנחנו היום ננסה להבין, בעומק, מה המשמעות של שני החטאים האלו, שזה בעצם נקודה אחת, ונבין מה הסיבה לכל הבעיות שהזכרנו ועוד בעיות שלא הספקנו להזכיר. במילה אחת, לפני שנסביר מה זה חטא אדם הראשון ומה זה נקרא חטא העגל, אני רוצה לומר לכם שכל הצרות האלו, הפתרון שלהם זה שתי מילים. שזה בעצם הפתרון. לקטל בכבישים, להשמנת יתר, לאישון, לבעיות בחינוך ילדים, זוגיות, רווקות מאוחרת, משבר גיל ההתבגרות, כל הבעיות בשתי מילים. אני אגיד לכם את המילים האלו, אבל לא צחקו עליי. קפה אספרסו. הבנתם? קפה אספרסו זאת הבעיה של החיים שלנו. לא, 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 לא קופאין וזה כאילו לא בריא, לא, לא, לא. קפה אספרסו, שמעו מה אמרתי לכם, אפילו זה בית קפה. הדבר הכי גרוע בחיים, קפה אספרסו. דופק לנו את החיים מכל הכיוונים. הצרה הכי גדולה, קפה אספרסו. מה הקשר? אז בואו תבינו. אני אסביר לכם מאיפה קיבלתי את התובנה הזו, ואז אני אסביר לכם בסייעתא דשמיא מהי התובנה של הקפה אספרסו. אני אגיד לכם מאיפה קיבלתי את זה. זה היה לפני כמה חודשים. אני מקבל טלפון מבחורצ'יק מדרום תל אביב. הבן אדם הזה אומר לי, כבוד הרב, חזרתי בתשובה. עכשיו, יש כמה סגנונות שחוזרים בתשובה. יש כאלה, אתה שומע, חזרנו בתשובה, התחברנו אל האור, התחזקנו, בכיף כזה. אבל יש כאלה שכאילו חזרתי בתשובה, ואם אתה לא תחזור איתי בתשובה, חכה מה אני אעשה לך. זה הדינים כאלה, הגבורות. הוא מתקשר אליי, אומר לי, כבוד הרב, אני חזרתי בתשובה. איך שאמר לי את זה, הבנתי שהבן אדם חזר בתשובה. מה הסטייל השני? הוא אומר לי, תקשיב, כבוד הרב, אני מנהל של שני פאבים בדרום תל אביב. אמרתי לו, מה זה פאבים? אני לא יודע מה זה, אני דוס מבני ברק, אני לא מכיר את הדברים האלו, לא, לא יודע. הוא אומר לי, פאב זה, התחיל להסביר לי, חצי שעה בן אדם מסביר לי מה זה פאב. אחרי שהוא מסביר לי, אמרתי לו, פאב זה ראשי תיבות, פה אני בסטלה? אמר לי, כן. קלטנו, עלינו על הגל. וברוך השם, הוא מתחיל לספר לי שאצלו בפאב ריקודים, עניינים, כוסות בירה וכאלו. אני בתמימותי מקבל הכל, כאילו, לא פעם ראשונה שאני שומע את הדברים. הוא אומר לי, הרב, תקשיב, לא מוצא חן בעיניי כל התועבות שהולך אצלי בפאב, אני רוצה להחזיר את כל הפאב בתשובה. אמרתי לו, איך אתה רוצה לעשות את זה? הוא אומר לי, אני רוצה להפוך את זה במקום פאב שזה יהיה כתוב פאב דוס. אמרתי לו, הולך טוב, אבל איך אתה עושה את זה? הוא אומר, אני רוצה שהמוזיקה תהיה דיסקו דוס וטרנס דוס, והזה שיעמוד שם על הבמה יהיה חרדי ג'ה, אבל לא רק זה, אני רוצה שזה יהיה תוך כדי שיעור תורה גם כן. יעני יבוא רב, ייתן דברי תורה על המוזיקה, ככה יהיה טוב, ייתן בראש. אמרתי לו, טוב, מה אתה רוצה ממני?
הוא אמר, הבנתי, יש לך קשר למוזיקה וזה, אני רוצה שתבוא לתת את הדברי תורה, אתה תיתן את השיעור ואנחנו נביא איזה דיג'י ככה, איזה מוזיקה. שאלתי אותו, איזה רבנים היו שם לפניי, שאני אקלוט את הסגנון פחות או יותר, מה מדברים? מה זה פעם? אני לא יודע מה. הוא אומר לי, הרב, אתה הראשון. אמרתי לו, טוב, אתה יודע מה? בוא נלך על זה. הגעתי עם שומרי ראש, פחדתי, הוא אומר לי, אורות, ענייני. נכנסתי פנימה, הגעתי עם כמה חבר'ה. איך שאני נכנס פנימה, אני רואה אף אחד לא נשאר איתי, כולם ברחו, למה הבאתי כמה חרדים, פחדו. כולם ברחו, נשארתי לבד. אני נכנס פנימה לתוך הפאב. איך שאני נכנס, אני שומע מוזיקה שהיא חסכונית בדלק. אתם מכירים את המוזיקה? אתה שם אותה ברכב, אתה לא צריך לשים דלק. למה הכל דוחף אותך כמה מטרים קדימה, אתה לא צריך לשים דלק. אני רואה את ככה המוזיקה הזאת, אורות. עכשיו, האורות של הפאבים זה אורות כאילו שזה כמו כאילו אור פרוז'קטור, אבל מגמגם. עכשיו, אתה נכנס כזה לסרט, אחרי שאתה הולך לישון, אתה מרגיש את העיניים שלך, ואתה שומע באוזניים, אתה מכירים את זה? אחרי שאתה נמצא באיזה חתונה, באיזה אירוע, אתה הולך לישון, אתה מרגיש את אני מרגיש את זה כבר בכניסה לפאב הזה. תוך כדי אני נכנס, מנסה לזהות את עצמי, אתה רואה ריקודים ובקבוקי בירות, אנשים רוקדים לך עם בקבוקי. כאילו, הנה הגיע הדיג'ה, בוא, תן בראש. עכשיו, מה הדיג'ה? כאילו, הרב מגיע לתת שיעור. הגעתי, אני רואה את הבוקסה, אני רואה סטנד מעל ה... זה, מיקרופון. אני תופס את המיקרופון, איי, אחד, שתיים, עובד. אני מתחיל לדבר. שלום לכולם, ערב טוב, אני רואה אף אחד לא איתי. כולם בריקודים, עניינים, כוסות בירה, שלושת רבעי כוס קצף, כמה גולדסטאר למטה. אין לי מי לדבר. אמרתי, טוב, אתה יודע, בוא נחכה לאחראי, אני מסמן מי אחראי פה, וזה פתאום מגיע לאיזה בחור, רולה. אומר לי, הרב, הלאה, אנחנו דיברנו בטלפון, תן, תן בראש, תן בראש. תופס את המיקרופון, אומר, חברים, הגיע לנו הדי-ג'יי, זה רב די-ג'יי, תן לנו עכשיו בראש. כולם, יאללה, יאללה, סקאזי. עכשיו, תגיד, אתה בסדר, הרב, כאילו, מה? אני לא יודע לשיר כל כך טוב, אני גם לא מכיר את המוזיקה הזאת. מה תגיד? אני מנסה להתחיל, טוב חברים, בגמרא כתוב, אני מנסה להגיד דברי תורה. עכשיו, המוזיקה עדיין בטרנס, כאילו. אתה מדבר כאילו על המוזיקה, יש את מכונת תופים, ואני מנסה לדבר, אין לי מי לדבר. אני מסמן לאחראי, בוא נתוריד את המוזיקה, שאני אוכל שישמעו אותי. הוא עושה לי לא, הוא תופס את היד שלי, הוא עושה לי ככה, אמרת לו מה זה? הוא אומר, ביחד, ביחד. אמרת לו מה ביחד? הוא אומר לי, ביחד, המוזיקה והתורה, ביחד. אמרת לו, יא ביכטו, מה זה חסר לי עכשיו? איך אני מדבר? התחלתי לדבר. אומרת הגמרא, חבל לכם על הזמן, בואו תלמדו, זה היה כזה ראפ תורני כזה. אבל בסופו של תהליך, אחרי 4 שניות, אני מרגיש שהגרון שלי יבש כמו חרסינה. אין לי מי לדבר. אתה רואה את החבר'ה רוקדים, אף אחד לא איתך. זה נשמע להם כמו איזה מוזיקה ככה בראש, אתה לא מצליח לדבר. אני מסמן לאחראי, דלק, דלק, תביא משהו לשתות. הוא אומר לי, אין שום בעיה, אתה מקבל את הדלק הכי טוב פה בסביבה, אוקטן 95, ללא עופרת, בוא קבל. הוא מביא לי כוס, נראה לי בהתחלה מים. אני לוקח את הכוס מים. עכשיו, זה כוס כזאת של, אתם מכירים את זה, של הפאבים? כוס כזאת מפנקת, כמו פנס הפוך ככה. שלושת רבעי כוס ככה קרחים, למטה נוזל בלתי מזוהה, קשית שחורה, חישוק של אשכולית על הדופן. מה זה פינוק? אני באתי להרביץ ברכה, אתם מכירים את היצר הרע של הדתיים? אתה בדיאטת רצח, אתה מגיע לאיזה מקום, אתה רואה אוכל, אבל אתה בדיאטה, לא בא לך לאכול, מה אתה אומר אז? אתה יודע מה? בשביל הברכה. בשביל הברכה, ונזכה שיהיה ברכה. הברכה. אחרי זה אתה נותן מרביץ שלוק, שיהיה ברכה אחרונה גם. אני תופס את הדבר הזה, בא להריח. אני אוהב להריח לפני שאני אוכל, זה ככה מלידה אצלי. אני מריח וודקה. בחיים שלי לא שתיתי וודקה. רק זה חסר לי פה בפאב, בריקודים, גם לשתות וודקה, בכלל אני אזרום פה. תפסתי את הכוס, אמרתי, אתה יודע מה? בשביל הברכה. לקחתי את הכוס, ברכתי ואני עדיין לפי הקצב, ברוך. כזה אמן שקיבלתי, לפי הקצב, עשה לי חשק לעשות ברכה אחרונה. כמעט הרבצתי שלוק, אבל... אתם מכירים את זה שאתה שותה פעם ראשונה משקה חריף? אני פתאום מתחיל להאמין שמה שסיפרו לי שיש לך מעיים, מעי הדק, מעי הגס, אני מתחיל להאמין שזה קיים, כי אני מרגיש איך זה נשרף לאט לאט. הכל ככה נשרף, ענייני. אני מסמן לאחראי, תן משהו לשתות, אני עוד רגע מתחיל להיות דרכון, לדרוק לך פה אש. הוא אומר לי, הרב, תזרום, תזרום! אמרת לו, מה, אם אני לפני נהיגה, אני זורם, גם יש שוטרים שזורמים בתנועה. זה רק זה חסר לי לזרום. אני ממשיך את ההרצאה, כעבור שעה מסתיימת החגיגה,
אני יוצא החוצה, כולי ברעידות, סחרחורות, גם הפקק הזה של הוודקה עשה את שלו, ואני מרגיש כולי בסחרחורות, תפסו אותי או שאני נופל. קיבלתי פרקינסון, פנסיה מוקדמת. אני יוצא החוצה, מדדה, אני מסמן לאחראי, משהו לשתות, לשתות. אומר לי, הרב, מה, לא חסר מה שהבאנו לך, הבאנו לך משהו טוב. אמרתי לו, לא זה, תביא מים, משהו לשתות. הוא אומר לי, הבאנו לך מים קופצים, זה מים שיגרמו לך לקפוץ כל הדרך אל הבנק. אמרתי לו, אתה יודע מה? תביא משהו שאני באמת, אתה יודע, להרגיע את הדבר הזה. הוא אומר לי, אתה יודע מה, כבוד הרב, קפה בא לך בטוב? אמרתי לו, בא לי בטוב, תביא קפה. הוא אומר לי, יש פה ממול ברחוב אבן גבירול בית קפה. אתה מבין? הוא לא יביא לי בית קפה, הוא לא יביא לי קפה. הוא אומר לי, יש פה בית קפה, כשר למאנדרין, לך תגיד, אנחנו שלחנו אותך, תביא חשבונית, תהיה בסדר. אני מגיע לבית קפה, עכשיו תקשיב אותו, פעם ראשונה בחיים שלי שהייתי בבית קפה. בחיים שלי לא הייתי בבית קפה. עד אז, בחיים לא הייתי, דוס מבני ברק, אמרתי לכם, לא הייתי בחיים עם בית קפה. אני מגיע לבית קפה. עכשיו, קצת אינטליגנציה הייתה לי להבין שאני לא צריך לבוא ולקחת את הקפה, אלא מגיע מלצר או מלצרית ונותנים לי את הקפה. אני מגיע לבית קפה, מתיישב, מגיע מלצר או מלצרית, אני לא יודע, למה דרום תל אביב, כולם נראים אותו דבר, אתה לא יודע ממלצר או ממלצרית. אני מגיע, מתיישב, אני חושב זה היה מלצר, אומר לי, מה בשבילך, אדוני? אמרתי, לא הבנתי את השאלה, ראיתי שכתוב בית קפה, אמרתי לו, תביא קפה. אומר לי, כן, אבל איזה קפה אתה רוצה? אני לא הבנתי את השאלה. מה זה איזה קפה? קפה. אומר לי, כן, אבל איזה? לא חלמתי שצריכים ללמוד אקדמיה לעברית לפני שמגיעים לבית קפה. אומר לי, איזה? אספרסו, קפוצ'ינו, לאטה, נס, נס גדול, נס ציונה, תגיד מה אתה רוצה? אמרתי לו, אתה יודע מה, תביא אספרסו, מה שצריכתי לקלוט. אומר לי, כן, איזה אספרסו אתה רוצה? לבצה, אילי, בילי, שמילי, גילי, קצר, הפוך, נס. אמרתי, תקשיב, אני אחרי הרצאה בפאב דוס. אחרי דיג'י מחק לי את השכל, כואב לי הראש, אני עוד רגע מקבל פרקינסון, תביא לי איזה משהו לשתות, אתה יודע מה? תביא לי לבצה, מה שצריכתי לקלוט. הוא אומר לי, כן, אבל איך אתה רוצה את זה? בקוס, בספל, בדלי, בפיילה, בקשית, בנר, בדוד, בזריקה? אמרתי לו, יא, בכתי, אתה יודע מה? רד מהקפה, אתה לא רוצה לפרגן קפה, רד מהקפה, תביא לי תה. תה, זה מים חמים, אני כבר לבד יערבב את הסוכר עם התיון. חוזר אחרי כמה דקות, מביא לי לוח ששבש כזה ענק. אומר לי, כן, אבל איזה תה אתה רוצה? פסיפלורה, קמומיל, מנטה, ננק, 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 בננה, רנה. אמרתי לו, בוא נאחי, דפוק, לגמרי. אתה יודע מה, רד מהתה, תביא לי מים, מים, ואני מסביר לו, מים, זה מה שיש בכל ברז יהודי, מים. הוא אומר לי, כן, אבל איזה מים אתה רוצה? מוגזים או שפרצים מידי נביאות עמי ארבע עם טעמים, מוגז עדין, אתה רוצה לסחוב בקבוקים? דבר מה שאתה רוצה, נדבר עם טעמי. אמרתי לו, תקשיב, הראש שלי דפוק לגמרי, אני עוד רגע באמת מתעלף לך פה, חבל שאתה שלם פינוי. כואב לי הראש, תביא לי איזה כדור ואני ארף מפה. אומר לי, כן, אבל איזה כדור אתה רוצה? אקמול, טקסמול, טקסמול, קיט, בזריקה, בנר, דבר, או בנר נשמה, מה שאתה רוצה. אני כולי ברעידות, אמרתי לו, תקשיב, אם היה מותר לי שבית, נשבע לך שלבית קפה כזה ושכמותו, לא מגיע יותר בחיים שלי. תזמין לי מונית ואני ארף מפה. אומר לי, כן, אבל איזה מונית אתה רוצה? הקסטל, הצומת, בר אילן, עניינים, את כל הרשימה של המוניות של תל אביב הביא לי. אני יוצא החוצה, רואה רכב לבן, אני לא יודע עד היום זה היה מונית או לא. פותח דלת אחורית, מסתרע על הספסל מאחורה, ואני אומר לנהג, אני גר בקריית ספר, קח אותי לקריית ספר. הנהג שואל אותי, תגיד לי איך אתה רוצה לנסוע, האם מונה, בלי מונה, חלונות פתוחים, גג נפתח, מזגן? לא נגמר הסרט. אני מגיע הביתה, דופק בדלת, נשען על הדלת, הולך להתמוטט. אשתי פותחת את הדלת, אני נופל פאק לתוך הבית. איך שהיא ראה אותי, אומרת, בוא נתראה מה קרה לך, אתה נראה חיוור. אמרת להזבי, אל תשאלי מה קרה לי היום. נעמדתי ככה בכוחות על אנושיים, הסתכלתי לאשתי בעיניים ואמרתי לה, תשמעי רחלי, אישה טובה, לא ציירת אותי, השתדלתי גם כן לא לעשות לך שום דבר רע, תעשי לי טובה בבקשה אחרונה, תני לי למות בשקט. הרגשתי זה הסוף שלי. התיישבתי על הספה, רגליים על השפגת באוויר, ואני אומר למלאך המוות, אחינו, תקתק את העניינים כמה שיותר מהר, תן למות, אין לי כוח לסבל הזה של עד ועד. מלאך המוות בלי לשאול הרבה, שואל אותי, איך אתה רוצה למות? אז אני קלטתי שקפה אספרסו זה הדבר הכי גרוע בחיים. קפה אספרסו דופק לנו את כל החיים. אבל מה הכוונה? תקשיבו אותו. הזכרנו לפני כן הרבה בעיות. קטל בכבישים, דיאטה, השמנת יתר, עישון, משבר הזוגיות, רווקות מאוחרת, משברים, מקבלים קבלה ולא מצליחים לעמוד בה. מה הסיבה? הסיבה היא קפה אספרסו, אסביר לכם מה הכוונה. תלכו 200 שנה אחורה, לפני 200 שנה. אם הייתי רוצה לשתות קפה, אני קם בבוקר, תלכו במנהרת הזמן, 200 שנה אחורה, יש לי חצר, פרות, כבשים,
אני קם בבוקר, בא לי קפה. מה הסרט שאני צריך לעבור כדי לקבל כוס קפה? מה הפעולות? וואו. קודם כל ללכת לקחת לום ברזל, לשבור את הקרח שבבאר. אחרי שאתה שובר את הקרח שבבאר, אתה צריך גם כן לקחת לך את הדלי, לנסות למצוא קצת מים בתוך השברי קרחים. הנה מצאנו מים. עכשיו אתה לוקח שתי אבנים, מתחיל לשפשף, עד שיצא לך איזה גץ. הגץ לא מחמם. אתה מדפיס את הגץ הזה בתוך כותנה שכתבת בבוקר בשדה הכותנה. אחרי כל זה, שיש לך עכשיו גם כן אש ומים חמים, יש לך מים חמים אבל זה לא קפה. לך למטה, תקטוף כמה פולי קפה טרים, קלו אותם בתנור, תחון אותם במתחנת יד, אתה תוכן את הקפה, הנה יש לך גם קפה תחון. אחרי כל זה לך לנחל, תגיד נחל נובע מקור חוכמה, תגיד ננח, אם תגמגם זה יצא יותר מהר, זה תקצוץ את הקנה סוכר ככה דק דק דק, יש לך גם כן קנה סוכר פרוסה, שים בתוך הכוס, יש לך גם קפה מתוק. אחרי כל הסרט הזה, אתה יכול לבוא לפרה ולשיר לה, ערב טוב לך, תביאי בבקשה חלב. אם קמת בשש בבוקר, קמת בשבע, יש לך סיכוי טוב בשעה שמונה בערב לקבל כוס נס קפה. רק אתה חושב על זה בבוקר, אתה אומר, אתה יודע מה לעזוב, רד, לא בא לי קפה. אבל לעומת זאת, מה קורה היום? היום מה אתה רוצה? איזה קפה אתה רוצה? מה? 20 שניות על השעון אתה לוחץ, קבל מה שאתה רוצה. הבעיה היא, תקשיבו טוב, זה נכנס לנו לראש, שכל דבר בחיים, כמו קפה אספרסו. מה זאת אומרת? כל דבר בחיים, עכשיו, ביד ומיד בלייב. כמו קפה, פעם אנחנו קלטנו שזה לוקח זמן, לאט לאט, עד שזה יצמח, עד שזה יגדל, עד שזה ייתן לי ועד שזה ירגש אותי, שנים. היום הכל עכשיו ביד ומיד, והקפה אספרסו הזה שיבש לנו את המוח. מה זאת אומרת? הוא נתן לנו כביכול להבין שהכל חייב להיות עכשיו. הנה מה הזכרנו, הקטל בכבישים? אני אספר לכם על עצמי, אני עד לפני כמה שנים הייתי נוסע על הרכב גיר רגיל. אתם מכירים את הרכב גיר רגיל? עזבו שלא תדעו מצרות. המורה לנהיגה לימד אותי ברכב גיר רגיל, אתה רוצה לעבור צומת מהר, תעשה את זה לאט. אני מגיע בצומת, מנסה לעבור, אתם מכירים את זה? מנסה לעשות זינוק בעלייה. לתת הקלאץ' ברקס, ואז ככה לאט לאט לעזוב את הברקס כזה, עד שככה עם הקלאץ' לשחרר, עד שזה נותן לך ככה עם הגז, ואז אתה נוסע. אם אתה עושה את זה טיפה יותר מהר, נכבה המנוע. עכשיו, אני בתל אביב נוסע, כביש של נתיב אחד, רמזור, זינוק בעלייה. אני הראשון בתור. אני מנסה להתכוונן. עכשיו, פה בארץ מהירות הכל הרבה יותר מהירה ממהירות האור. אתה עוד לא מגיע למצב שיש לך רמזור כתום, כבר אנשים יצפצפים לך מאחורה. מהירות הכל, טטטטטם, הרבה יותר מהיר ממהירות האור של הרמזור הירוק. אני מנסה להתכוונן, רמזור כתום, אמרו לי שכתום זה איקון, אני מתכונן. כתום, רק בכתום כבר צפצופים מאחורה, אני מרוב לחץ משחרר את הקלאץ', נכבה המנוע. עכשיו החבר'ה יוצאים עליי, סכינים, בלגנים, וזה לא היה בנתניה שתגידו לי, נתניה ראשי תיבות, נתי תזמין הידת, יש הרוגי. לא, זה לא היה שם. זה היה בתל אביב, אתה מבין? יפו, אתם יודעים מה זה יפו? יורים פה ושם. אתם יודעים מה זה סביון? סביון, לא, זה באמת לא יפה, אבל. סביון, סבא בקבר, ירשנו וילה נהדרת. אבל, לענייננו, אני בתל אביב, אנשים יוצאים עליי, מה קרה? לא הצלחתי, שנייה, סבלנות, רמזור כתום, תן זינוק בעלייה. אין מציאות כזו. למה? ממהרים, כמו שדיברנו בהתחלה, ארץ נקראת ארץ, כי כל הזמן רצים, בדרך כלל לאן שרוצים, ואף פעם לא מרוצים, זה ארץ. אז אנחנו כל הזמן רצים פה. אין מציאות של רק רגע, סבלנות, איזי איזי, שוויה שוויה, לאט לאט, סיגה סיגה, לנגזם לנגזם, אין את זה, זה היה פעם. היום אתה מנסה, רגע, לאט לאט, מה קרה, מה אתה רץ? תן שנייה לעשות זינוק בעלייה, המורה לנהיגה אמר לי לעשות את זה לאט. חכה. לא, בלחץ, כל הממהרים. אתה מגיע לסופר, יום שישי, קניות. עכשיו הסופר מלא קונים מהקופה עד סוף החנות, עד המקומות של החלב והגבינות, ואז שמים את זה בסוף. אתה מגיע לשם, עומד בסוף התור, פתאום אתה רואה שיש כמה קופות ריקות, אין קופאית. יום שישי לחוץ, שתי קופאיות מתוך שמונה עובדות, אתה מגיע למנהל סניף ומוס, סליחה, מה קרה, נסגר הג'ונגל? אתה לא יכול להביא עוד איזה קופה? כתוב קופה אחת, קופה שתיים, קופה שלוש, תביא עוד איזה קופה. לא מסוגל. אני לא מסוגל לחכות שנייה בתור. למה? נכנס לי לראש שהכל חייב להיות עכשיו ביד ומיד בלייב. הכל חייב להיות מיד. אין מציאות של רק רגע, עוד מעט. אין דבר כזה. אבל אם זה היה נגמר בזה, אתם יודעים, בכבישים ובזה, הייתי אומר סבבה. הבעיה היא שזה הרבה יותר מזה.
מה דיברנו בהתחלה? משבר הזוגיות, אני רוצה להתחיל מההתחלה, תקשיב אותו. רווקות מאוחרת. אם יש משהו בזוגיות, צריך חייב להתחיל מההתחלה. יש מושג שנקרא הדג מסריח מהראש, נכון? מי שאוכל דגים לא ייפגע. מה זה הדג מסריח מהראש? הכל מההתחלה. עם השורש והיסוד, שתכף נסביר מה זה נקרא יסוד בקבלה. אם השורש והיסוד פגום, ממילא אתה לא יכול לבכות על זה שהבניין קרס. היסודות פגומים. איך היום בחור ובחורה מחפשים היום אהבה? אה? Love me, בסדר. אבל איך היום מחפשים אהבה? איך בחור ובחור... מה מחפשים? מה בחור מחפש בבחורה? מה בחורה מחפשת בבחור? אהבה במבט ראשון, בוקס ממבט שני, וגט ממבט שלישי. כשגט זה ראשי תיבות גמר טוב. אתם מכירים את המושג הזה, אהבה במבט ראשון? יש לזה בכלל מבוא בהיגיון האנושי? אהבה במבט ראשון? סבתא שלי ידע שאהבה זה דבר שאחרי כמה עשרות שנים, 10 שנים, אתם יודעים מה, בכיף, עברו ביחד, חיינו ביחד, נשמנו ביחד את כל המצבים המשמחים ושפחות, התסכולים, הכעסים, המרירויות, וכל העניינים והאקשן, תוצח דם ואש ותמרות השן, בסוף אנחנו באמת בנינו בניין של אהבה. או, עכשיו אנחנו אוהבים. מה היום אנחנו מחפשים? במבט ראשון שזה יעשה לי את זה, תהיה, אתה בסדר? סבלנות, חכה. זה לא הולך ברגל, מה שבא ברגל הולך ברגל. לאט לאט. לא, אין מצב כזה, הכל חייב להיות מהר. עכשיו, יאללה, תן ליהנות, תן ליהנות. שזה יעשה לי את זה מיד. אין דבר כזה. אז לא פלא שכשמגיעים לאחרי כמה שנות נישואין, והרי אין בניין, ואם אין בניין, אין יסודות, אז הכל קורס מהר, מגיעים לגיל 40. הזוג התחתנו בגיל 32, ברוך השם נישואים 8 שנים, גיל 40 משבר, מה קרה? הבעיה היא נכנסת קצת יותר לעומק. חינוך הילדים. אתם יודעים מה הבעיה בחינוך הילדים? לחץ. לוקחים ילד, להורים שלו יש אפשרויות כלכליות, והם מחליטים שבגלל שהם יכולים, הם רוצים שהבן שלהם יהיה מחונן. יש בתל אביב בית ספר של מחוננים, ילדים שיש חלקם מחוננים, אבל חלקם כאלה שההורים שלהם החליטו בכוח שהם יהיו מחוננים. שמים אותם שמה, מלמדים אותם בכוח שפות, עוד מורה פרטית ועוד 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 ועוד, לוחצים עליו, תצא מחונן, תהיה מחונן, ויוצא מג'ונן. אתה לא יכול להצמיח פרח ורד מילד עקשן כפרד, זה לוקח זמן. אתה מגיע לילד, הילד קיבל מבחן בחשבון, מתמטיקה, יחידה ראשונה, קיבל 30, מתוך 100, כן, לא מתוך 32. הילד קיבל 30. אתה מגיע לילד, איך אבא נורמלי מתנהג עם ילד שהביא 30 במבחן מתמטיקה? תגיד, אתה בסדר? אתה עושה בושות למשפחה? קיבלת את הגנים של אמא שלך, אתה בסדר? מה קרה? ואם זה אבא שמבין בחינוך, אז איך הוא מדבר? אתם מכירים את האנשים שמבינים ואתם יודעים שצריכים לתת דוגמה אישית? אני לא יכול סתם לחנך את הילד שלי להגיד לו, אל תשבור חלונות אם אני בעצמי שובר את זה על אשתי. הרי זה דוגמה אישית, נכון? אז איך הוא נותן לילד שלו דוגמה אישית? אמר לו, בונה, כשאני הייתי בבית הספר, זה דוגמה אישית, אה? כשאני הייתי בתיכון, הייתי מספר אחד בכיתה בחשבון, לא יודע מאיפה קיבלת את זה. דוגמה אישית. ואז מלחיצים. בואו, מורה פרטית, בואו, מלחיצים. להצמיח פרח ורד מילד עקשן כפרד לוקח זמן. אי אפשר שזה יבוא ברגע. הבעיה שאנחנו מחכים לתוצאות מיידיות. אמרנו דיאטה, הצרה של העולם היום. הצרה מלשון הצרת היקפים. תיקון הכללי, כך קוראים לזה בחסידות ברסלב. תיקון המידות, מי שיש לו מידות רחבות, תיקון המידות. הצהרת היקפים. מה עושים במצב הזה? דיאטה, אה? איך מוכרים היום דיאטה? 20 קילוגרם תוך שבועיים. יש דבר כזה? מי שפעם ראה שאפשר להרזות 20 קילוגרם תוך שבועיים? אה? יש דבר כזה? לא, יש דבר כזה. זה ניתוח לשאיבת שומן, להתאושש לוקח שבועיים. אבל אין דבר כזה להרזות תוך שבועיים, אין דבר כזה. אז בן אדם הולך על דיאטה. הולך, מנסה, שבוע, שבועיים, כושר, מרים משקלות, מתרומם באוויר, עף, רוקד, הליכה, ג'וגינג, בקבוקי מים, תוכן חסות מלפפונים. אחרי שבועיים הוא גלה שהוא ירד כולה קילו 200. יאה, איזה בסה. מתייאש, נשבר, הולך לדיאטה אחרת. למה? תהיה עקבי, תנסה, תראה, הצלחת קילו 200, שבועיים, זה יפה מאוד, נמשיך ככה, תצליח. לא, אני חייב תוצאות מיידיות, אני לא מסוגל שנתיים עכשיו להיות בדיאטה. מה, אני נורמלי? ללעוס רק ביס בתפוח, זהו, זה מה שאני אוכל ביום?
הבן אדם לא מסוגל להיות עקבי, כי אנחנו מחפשים תוצאות מיידיות. אדם מקבל על עצמו להפסיק לעשן. פתאום בא לו איזה יצר, אתה יודע מה, שבועיים הפסקתי לעשן, יומיים, לא ישנתי. פתאום בא לי איזה יצר כל כך קשה לעשן. אני מרגיש משיכה מאוד חזקה. ואז אני לא מצליח להתגבר, אתה יודע מה, סיגריה אחת. ואז אני אומר לעצמי, ראית איזה זיפת אתה? לא מצליח אפילו על סיגריה. אתה יודע מה, אני לא מסוגל. לא מסוגל, נשבר. אתה מחכה לתוצאות מיידיות שאתה אומר, ברגע שהחלטתי שאני מפסיק, אוטומטית לא יבוא לי גם. וזה לא ככה. זה בנייה, זה בניין שפתאום יש טקלים ופשטלות ככה זה. ולאט לאט. אמרנו דיאטה, אמרנו אישון. אבל תראו מה הבעיה הכי גדולה היום? דיברנו על זה בפעם הקודמת, שקשה מאוד לחייך, קשה מאוד לשמוח. אמרנו שגם רע, הוא רע מלשון רעוע, הוא זמני, אבל בהמשך יצא מזה משהו טוב. אתם יודעים למה אנחנו לא שמחים ברע? הרי אנחנו יודעים שעוד מעט יצא מזה משהו טוב. למה אנחנו לא שמחים כשקורה משהו טוב? השמחה היא מאוד מאוד כזאת. למה לא שמחים? אתם יודעים למה? כי אנחנו כל כך רואים את המשבצת, עכשיו רע לי, עכשיו מציק לי. נכון, זכיתי בפייס והרלה התקשרה, אבל תראה מה קורה בבריאות. ראית איזה דוח, קיבלתי עכשיו איזה בדיקות. אתה מסתכל דווקא על הנקודה השלילית, פותח דווקא את המשבצת השלילית, ואתה אומר איזה רע לי, מעצבן. תסתכל רגע, סבלנות בחיים, תראה עוד מעט יצא משהו יותר טוב. לא, רע, רע, רע. רע זה רעוע, זה זמני. קשה להבין את זה. אבל בן אדם מקבל על עצמו קבלה רוחנית, וזאת הנקודה. אדם מקבל על עצמו קבלה רוחנית, להתחזק במצווה מסוימת. אתם יודעים מה? לא לכעוס. אדם מקבל על עצמו, תשמע, באמת, היחסים האלה של הצעקות והזה, הורס לי את הבית, הורס את המשפחה, אני חייב לשלוט בעצמי ולא לכעוס. כל יום שישי לפני שבת אני מקבל עצבים, חבל על הזמן שאשתי תדפוק עם כל העניין הזה של השבת ולהיכנס לזה, אני מתחיל לתפוס עצבים, אני חייב לשלוט בעצמי ולא לכעוס. פתאום מגיע השבוע, יום שישי, לא מצליח להתגבר. מה הבן אדם אומר, עזוב, זה לא מתאים לי, כנראה אני צריך לעבוד על מידה אחרת. אולי אני אעבוד על מידה של גאווה. כעסים זה לא אני, אני לא מצליח. למה אתה נשבר? אתה רואה, תראה איזה נפילות יש לך בכעסים. מה התשובה? חיכיתי לתוצאות מיידיות. אני הייתי בטוח, ברגע שאני מקבל על עצמי לא לכעוס, אני כבר נהיה בבסלי. מתחיל לברך אנשים, אני... פתאום אני קולט שהברכות שלי לא מתקיימות, הצ'קים חוזרים. וואנה, זה לא אני. פתאום אני קולט שכן יש לי יצר לכעוס. אני לא מסוגל. תבין, זה בניין, זה לאט לאט, יהיה לך עוד קשיים בדרך. עוד מעט אתה תצליח. אבל לא, אני רואה רק את העכשיו, את ההווה, את המשבצת. עכשיו רע לי, מר לי, נחס, מעצמן, לא מסוגל. זה הצרה שלנו בחיים. וזה הסיבה לכל הבעיות. וזה מה שהקדמנו בהתחלה, חטא העגל וחטא עץ הדעת. בקבלה כתוב שזה שורש החטאים שמהם נגרמות כל הצרות. מה היה בחטא אדם הראשון? אתם יודעים מה היה שם? כתוב בקבלה, הזוהר הקדוש כותב, שאם אדם הראשון וחווה היו מחכים עד לשבת קודש, הם היו יכולים להתפנק מעץ הדעת, חבל על הזמן. הבעיה הייתה סבלנות. יום שישי הם חטאו, חכו, רגע, יום שבת תאכלו, תתענגו בשבת. לא, מה? החטא היה סבלנות. ומה היה בחטא העגל? אותו חטא. אותו חטא יורד בחטא העגל. כתוב בזוהר שזה בעצם הקבלה של חטא אדם הראשון. מה קרה בחטא העגל? משה רבנו אומר לעם ישראל, 40 יום על השעון אני מגיע. אבל הם טעו בחשבון מתי הוא עלה, היה הפרש של כמה שעות. כתוב, כי בושש משה, בושש זה בא שש. היה הפרש של שש שעות. הם, אין להם סבלנות. הגיע הזמן, 40 יום בדיוק, הנה אנחנו מסתכלים על השעון. משה רבנו לא הגיע, יאללה, חרבו דר, פשק שוקה בפרדס, יאללה, עגל, עבודה. מה קרה? סבלנות, שש שעות הוא מגיע. לא מסוגלים לחכות. זה שורש כל הצרות בעולם. איזי איזי, שוויה שוויה, סיגה סיגה, לנגזם לנגזם, באיזה שפה שרק תרצו, רק לקלוט, לאט לאט, זה בניין. כל זה בעצם משתלשל ומשתרשר עד למערכות יחסים, שתכף נבין במשך ההרצאה איך. זה משתלשל עד המשמעות של הספירה שנקראת יסוד, על הקט השטן, שהסמל שלה 666, ועל רוטשילד המיליונר. איך זה קשור? אחרי ההפסקה. יש פה מים לשתות? מה, אנחנו צמאים, מה נעשה? אתם מכירים את מה נעשה הזה שיש לידות המזרח בסוף המשפט? מכירים איזה תוספת מוזרה בסוף המשפט והיא לא ברורה? מה נעשה? באמת, אני מתקשר לאמא שלי, אמא, מה שלומך? ברוך השם, אני בר שבע, מה נעשה? כאילו בקורבן של בר שבע לקחו אותה בכוח.
אבא, מה שלומך? ברוך השם, אוכל אוף, מה נעשה? אשנם, זה נגזר מהשורש, אשנם לו, מה נעשה? הם גם משליחים את זה על דברים טובים, אתה יודע. איפה אתם? אנחנו בבאר שבע, מה נעשה? אנחנו בחתונה, מה נעשה? טוב, יש חתונות שבאמת מה נעשה. עכשיו גם יש להם משהו חדש להורים שלי, הצדיקים. הם כבר לא אומרים מה נעשה, כי אני צוחק איתם על זה. אבל גם אותו אתם מכירים. אבא, מה שלומך? הנה. מכירים איזה, זהו, זה סיכם את כל המשפט, את כל השיחה, הנה. אחרי דקה, תן לי לדבר עם אמא, אמא, מה שלומך? הנה. אנחנו כאן, הכל בסדר. גם לאשכנזים יש תוספת מיוחדת בסוף המשפט, לא נקפח אתכם, שלא יהיה פה קיפוח עדתי. זה יותר כמו ליטוף בתחילתו של המשפט ובסופו בוקס. למשל, החמות אומרת לקלטה, תקשיב טוב, אתה מכיר את זה. חמות אומרת לקלטה, את יודעת? צלח עוגה טעימה, דווקא. מכירים את הדווקא הזה? כן. היום חבר בדיוק דיבר איתי, אומר לי, הייתי עם אשתי, יצאנו למסעדה, היה נחמד דווקא. אמרתי לו, מה, מה ציפית? זה מין כזה פרגון עם שריר. צלח עוגה טעימה, דווקא. يعني בדרך כלל יוצא לך מגעיל, נכון? מה זה אומר? הנה סיפור אמיתי, אשתי היא אשכנזיה, מה נעשה? והיא קראה כתבה שיצאה אליי בעיתון שבע, אז היא אומרת, תודה, צריך כתבה יפה דווקא. אמרתי לה, מה נעשה? אז היא אמרה לי, הנה. הנה. אז אנחנו נעבור לעוד, אפשר קצת לעבור לעוד הרב? עוד ובוזוקי. אתם יודעים, כתוב בתהילים, הללו במינים ועוגב, נכון? עכשיו, לא היה אז את העוגב הזה שאתם מכירים, שיש בכנסיות, הצינורות האלה. זה כלי מבית המקדש, כתוב, הללו במינים ועוגב. זה הכלי היחידי שבגלל הבטן שלו צריך לאגוב עליו כדי לנגן עליו, באמת. כן, ואני מוכר אותו מחיר מוזל, כאילו. לא, אז אני לא מוכר אותו, זה יקר הכלי הזה. טוב, כמובן שזה היה מאוד מחובר לשורשים המרוקאים שלי. אשתו של הרב שומעת את השיעור בשידור חי, אז הוא ביקש ממני להקדיש לאשת חי שהלחנתי. אז הנה, אנחנו מקדישים לך, הרבנית. רבנית רחל. אשת חיל מי מצא מרחוב מפניני מחרה אשת חיל מנצר מרחוב מפניני שלל לא יחסר מעלת הוא טוב ולא רע כל ימי חייה נרשת צמר ופישתים בטס בחפץ כפיה אשת חיל ממצא ורחוק מפנימי מחירה בתחפה למעלה ושלל לא יחסר הייתה כעוני עוד סוחר ממרחק תביא לחמה בתקום ועוד הלילה בתיקל טרף לביתם וחוק לנערותיה אשת חיים ממצא ורחוף מפנימים נחרה בתחפה למעלה ושלל לא יחסר
אשת חיל מנצח רחוק מבלי מחירה פתח בלב פעלה ושלח לא דיברנו על כך שכל הבעיות, קטל בכבישים, השמנת יתר, עישון, משבר הזוגיות, רווקות מאוחרת, הבעיות הקשות בחינוך הילדים והכל ועוד ועוד, הכל נובע מחוסר סבלנות ומכך שאנחנו מחכים לתוצאות וסיפוקים מיידים. כמו קפה אספרסו, אני רוצה שהכל יהיה עכשיו ביד ומיד. תראו נקודה מעניינת. יש משפט מאוד מוכר, פסוק בתורה בספר דברים, כתוב שם ככה, כי האדם עץ השדה. האדם משול לעץ. איזה עץ? כל אחד יחליט. אחד אוהב עץ של גת, אחד, סתם זה לא עץ, אבל כל אחד עם העץ שלו. אה, זה עץ? אה, בסדר, שיח. אוקיי. מה מברכים על זה? ברכה האחרונה, לא משנה. אשר יצר. תפילת הדרך. ואת הדרך של מטוסים. אבל האדם מקביל לעץ. מה המשמעות של זה? כמו שעץ לא יכול לצמוח בין לילה. לוקח זמן עד שהוא גודל, לוקח זמן עד שהוא צומח. העץ לא יכול לצמוח תוך שנייה. אותו דבר כמו העץ, כך גם האדם. האדם לוקח לו זמן עד שהוא צומח. צומח, פורח, שמח, מלבלב, שמחה וצמיחה זה מאותו שורש. האדם רוצה לסמוח ולצמוח, הוא חייב לקחת את האנלוגיה של העץ. כמו של העץ, צריכים להתעזר בסבלנות, חכה עד שיגדל. אתה לא יכול להגיד עכשיו, יאללה, שמתי גרעין באדמה, בא לי ענבים. אין דבר כזה. אתה צריך סבלנות, לאט לאט, איזי איז ושוויה שוויה. אותו דבר גם האדם. עכשיו שימו לב. הסברנו לפני כן, שחטא אדם הראשון היה שהוא לא חיכה בסבלנות עד לשבת קודש. כי ביום שבת היה מותר להם לאכול מה שרוצים. גם מעץ הדת. ואמרנו שגם חטא העגל, מתי זה היה? מה השורש של חטא העגל? בגלל שהם לא חיכו עוד שש שעות, כי אז כבר משה רבנו היה מגיע. הם חשבו שיאללה, בואו נספק את העניינים. כל החטאים, השורש של כל הדברים זה חוסר סבלנות. הבעל הסולם קורא לזה הרצון לקבל. הרצון לקבל עכשיו ביד ומיד. אבל בואו נבין את המשמעות של העניין. שימו לב דבר מדהים. מתי היה חטא אדם הראשון בעץ הדעת? באיזה יום זה היה? ביום שישי. זכרו המספר 6. באיזה שעה זה היה? כתוב במדרש, מובא בזוהר הקדוש, בשעה השישית. אם אנחנו מחלקים את היום ל-12 שעות, שעות זמניות, השעה השישית בחצות. שעה שישית ביום השישי. מתי היה חטא העגל באותה שעה? זה היה ביום שישי, בשעה השישית. חטא העגל. מה זה מסמל? יש פה משהו שקשור למספר 6, לספרה 6, שהיא מסמלת את השורש של חוסר הסבלנות. לא סתם יום שישי שאנחנו מכירים אותו, יום שישי הגיע, אומתום חלקי, של מי שסבלני. אבל סתם ככה, יום שישי זה יום של עצבים, יום של לחץ, יום של תסכולים, ויאללה, שכבר השבת, לא משנה אם זה שעון קיץ או שעון חורף. גם בשעון קיץ יש לך את כל השעות שבעולם, תמיד בלחץ של הלפני שבת זה לחץ כזה. למה? 6. המספר 6, זה הסמל של הלחץ, של הדחק, של הפחד, של כל הדברים המעצבנים והקשים האלו. חוסר סבלנות. הדינים קוראים לזה בקבלה. למה? אז תבינו טוב משהו מדהים. דיברנו פעם שיש, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ב-10 ספירות. ויש 10 ספירות, 3 הספירות העליונות, לא נדבר עליהן כרגע, זה מחולק ל-7 ספירות תחתונות, זה נקרא 7 ספירות. חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד ומלכות. הספירה השישית היא יסוד. אחריה זה מלכות, זה שבת קודש. הספירה השש, מה המשמעות שלה? הספירה השישית בקבלה, יסוד. מה המשמעות? יסוד. מה זה יסוד? תקשיבו טוב. הספירה הזאת היא מסמלת את החיבור, על פי הקבלה, של החמשת החסדים שמגיעים מצד ימין,
וחמשת הגבורות, הדינים, הדברים הקשים שמגיעים מצד שמאל. הלחץ הזה שבאמצע, שבין הגבורות והדינים, לבין החסדים וההשפעות, הלחץ הזה, כל הדברים, המתח הזה, שבין החמש גבורות לבין חמשת החסדים, מתנקז ביסוד. זה מה שנקרא צדיק, יסוד עולם. מפה זה היסוד שממנו מושתת כל השפע. עכשיו שימו לב את הנקודה המעניינת. המספר של כת השטן, מה המספר שלה? 666. זה כוח הרע בעולם, אבל בעומק, זה כוח הרע, בגלל שהרע אמרנו זה רעוע, זה זמני, עוד מעט זה יתהפך לטוב. אותו דבר גם זה. עכשיו זה רע, אבל תכף יצא מזה משהו טוב. אני מרגיש רע, למה? אני מרגיש את החמש דינים שנמצאים לי ביסוד. אבל עוד מעט מה יצא מזה? קצת סבלנות, זה עוד מעט יושפע אל המלכות, הספירה שמתחתיה, והכל יהיה טוב, הכל יהיה שבת קודש, רק סבלנות, לאט לאט. מה הסיבה שאנחנו מרגישים את הלחץ בספירה 6? ביום שישי, תמיד בחצות, יש זמן של לחץ כזה. למה? מכיוון שאין לנו את הסבלנות להבין שעוד מעט כל חמשת הדינים והגבורות והלחץ, עוד רגע, שוויה שוויה, זה יתהפך לחסדים, הכל יתהפך לטוב. אבל לנו אין סבלנות, אנחנו רוצים כבר עכשיו, עכשיו. ועכשיו זה רע, עכשיו זה גבורות עדיין, לכן קשה לנו, לכן זה לחץ. מכירים את המושג הזה, הכאבי בטן והלחץ והמתח שלפני חתימת חוזה? אתה לפני איזו עסקה מסוימת, אבל אתה מרגיש שהבטן שלך מתהפכת. למה את הבטן שלך מתהפכת? אתה נמצא עכשיו בנקודה של הלפני התהפכות הלחץ לחתימה טובה. השלב הזה, המתח הזה של הלפני ההתהפכות של הדבר הלחץ הזה אל הדבר הטוב, הלחץ הזה גורם לך ללחצים, מתחים, פחדים, ואתה מסוגל לכעוס מאוד מהר בזמן הזה. זה הכל, זה שש. לכן הזוהר הקדוש אומר שיום שישי זה יום שמסוגל מאוד מהר לכעוס. זמן של כעס. וזה מה שאומר, לא תבערו אש בכל משמעותיכם ביום השבת, זה הולך על אש של כעס. תלמד, האש הזאת וזה חכה, זה יום שישי, זה הסגולה. תחכה עוד מעט יגיע השבת, בין כך לא, זה לא, לא יבוא לך. הכל יירגע, הכל יהיה טוב, הכל יהיה רגוע. אבל קצת סבלנות. אני רוצה להגיד לכם, דיברנו בהתחלה, שהאדם משול לעץ, ואם נחכה טיפה סבלנות, אז זה יצמח, זה יפרח, זה יסגשג ללבלב. מה הבעיה? שאנחנו רוצים שהעץ יצמח מאוד מהר. אתם יודעים, היה פעם בהיסטוריה עץ אחד שצמח מאוד מהר. אבל זה לא יצא מזה משהו טוב. יצא מזה רק פדיחות. מה היה עם העץ הזה? זה מתי שנוח, כתוב שכשנוח יצא מהטבע, כתוב, ויחל נוח איש האדמה והייתה כרם. הוא נטע כרם, התחיל, תוך כמה שניות, כתוב שם בחזל, באותו יום הוא נטע כרם, יצאו מזה ענבים, הוא עשה מזה יין, הכל נהיה טיק טק. מה קרה מזה? פדיחות. הוא השתקר, התפשט, הבנים שלו ראו אותו, היה פדיחות שלמות. מדבר שיוצא תוך שנייה, שלא נבנה מרגע, תשקה את הכרם, לאט לאט, תכתוב, תבצור את הענבים, לאט לאט, חכה סבלנות עד שהיין, לאט לאט. לא, הכל עכשיו, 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 עכשיו. אפילו שזה היה נס. אבל בגלל שהעץ צמח מהר, יצא מזה משהו רע. אני רוצה להקריא לכם כרגע מכתב שיסכם את כל מה שדיברנו. מכתב שזה בעצם דברים שאמר אותם הרב אלחנן וסרמן, אחד מגדולי יהדות אירופה, שהוא נרצח בשואה לעיני תלמידיו, והמאמר שהוא נסע לפני התלמידים שלו, השיחה האחרונה שהוא נתן להם, השיחה הזאת נכתבה על ידי אחד התלמידים שניצל, וזה בעצם נושא השיחה. אני כתבתי את זה בספר הראשון שזכיתי לחבר בסייעתא דשמיא, נקרא חופשי ומאושר. כתבתי את זה כאן בעמוד 131. הוא אמר להם ככה, תראו מה זה דיבורים של אדם כשהנאצים מחכים בפתח להרוג אותם ואומרים לו, הבקשה האחרונה זה לתת שיחה לתלמידים, והוא אומר את השיחה הזו. מעשה באדם שלא הבין כלל בחקלאות. פגש עיקר וביקשו שידגים לו מלאכתו. אדם מגיע לעיקר, אומר לו, תגיד לי, מה אתה עושה? מה אתה חופר, מה שנקרא? מה אתה חופר? נעתר העיקר בשמחה והזמינו לצאת עמו לשדות ולראות עמו בעבודתו. ראה האורח כברת ארץ מוריקה ועלז ליבו. תראה מה זה, איזה יופי. שדה, פורח. נטל העיקר מחרשה ופילח בה את רגבי הקרקע כשהוא עוקר את מרבד הדשא המרהיב. היה דשא שצמח מהגשם, הוא מגיע עם מחרשה, הורס את הכל. היצאת מדעתך, שאל האורח, אין האדמה הייתה קומוריקה, ואתה הפכת אותה לשממה, מה עשית? הרגיעו העיקר, אמתן לה בסבלנות, ותבין, לאט לאט, חכה, תכף, שתגדל תבין, לאט לאט. למחרת נטל העיקר סק מלא גרגירי חיטה בשלים, טובים למאכל,
נשאם לשדה והחל משליחם על פני הרגבים. מה אתה עושה? הזדעק האורח. הלו אתה משחית גרעינים טובים לריק. והעיקר הרגיעו, אמתן לה בסבלנות ותבין. לאט לאט. תראו מה זה הבן אדם כמה דקות לפני שהולכים לרצוח אותם. תראו מה הוא מדבר. תראו איזה עוצמה יש במילים האלו. תכף תבינו מה הוא רומז כאן. לא הסתפק בזריעת הגרעינים, אלא חרש את השדה בשנית, כדי להעמיק את הזרעים בקרקע ולחפותם באדמה. בכך איבדם כליל, ואי אפשר עוד ללקטם. גם אם תרצה לאסוף עכשיו את הזרעים האלו, אין מצב. ברם, לא עברו ימים רבים, והזרעים החלו לנבוט. שיבולים תמירות עלו, עמוסות גרעינים. עכשיו אני מבין, חשב האורח, הסבלנות השתלמה. אך מה גדלה תמיהתו, כאשר העיקר נטל מגל, והחל לקצור בשיבולים שנפלו שדודות על פני השדה. הורס את הכל עכשיו. לשם מה יגעת וקילית כוחך, אם משחית את הכל במגלך, התרעם האורח. והעיקר בשלו, המתנה בסבלנות ותבין. לאט לאט. עלם העיקר אלומות, עשען גורן, ואז החל להתאמר בתבועה לענותה בשיטתיות. תראה, מסכת עינויים. דש במורג חרוץ, הניפה וזרע אותה לרוח, נטל את הגרעינים והכניסם לריחיים, תחנם עד דק, והפך את כל יגיעו לאפר. קמח. בכך לא הסתפק. הניע את האבקה בקברה, וטלטלה עד אשר נגרע, ואז שפך עליה מים והפכה לעיסת בוץ. והאורח רואה ותמע, מה שיעור ההתעללות הזה? מה הקטע? אך מסתבר שיסורי התבועה לא תמו. אתה נטל את גוש העיסה, והחל חובט בו במרץ בכוח רב. לש עוד ועוד שוב ושוב, ואף בכך לא נחה דעתו. הסיק תנור בחום רב, תלש נתח מן העיסה, ושמו בתנור הלוהט. עצור! האורח כבר לא יוכל להתאפק. האורח רואה שהוא לוקח את כל העמל שלו. כמה חודשים כבר שמתאמצים, הוא לוקח את הכל, זורק את כל העמל הזה לתוך האש, הוא כבר לא יכול להתאפק. ראה, כשמרטת, כשזרקת, כשקוטטת, כשטלטלת, כשהפכת לרפש והקיטה בחמת זעם, החרשתי. אבל עכשיו הרי כעת עומד אתה לשרוף הכל, באש, לאבד כליל. הנתבלעה עליך דעתך, מה קרה לך? בעיקר ענה, אם התעזרת עד כה בסבלנות, אם כבר המתנת עד לשלב הזה, מדוע לא תמתין עוד רגעים ספורים ותבין הכל? תבין שיצא מזה לחם. תבין שבלי כל מסכת ההתעללות הזו אי אפשר לאכול את זה. לאט לאט. ואז ככה אמר להם אותו רב, הרב וסרמן, אמר התלמידים שלו, תראו מה זה. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא העביר את כל העולם במשך עוד שנים ועוד שנים ועוד איסורים ועוד סבל. אנחנו מגיעים לשלב שלה לפני הסוף. אומר הקדוש ברוך הוא, נשאר לכם קצת איסורים, אתם תכף מגיעים לגן עדן. אתם מתים על קידוש השם עכשיו. אז עכשיו ברגע האחרון אנחנו נאבד את האמונה ונזרוק את הכל. התעללו בנו, זרקו אותנו, תראו עוד מעט יצא מאיתנו משהו טוב, עוד מעט נגיע לגן עדן. תראו מה זה דיבורים של אדם כמה דקות לפני שהולכים לרצוח אותם. אבל מה המסר בזה? סבלנות. אתה רוצה להצמיח משהו? ואמרנו ששמחה זה מלשון צמיחה. אני רוצה לשמוח, לצמוח, לפרוח וללבלב ולסגשג, אני צריך ללמוד ולקבל בעצם את המסר מהעץ. כי האדם עץ השדה. כמו שהעץ לוקח לו זמן עד שהוא צומח, פורח ומלבלב, ככה גם האדם. ואני רוצה לסיים לכם בסיפור קטן, שייתן לנו מסר של כל הדברים האלו. להבין שכל החטאים וכל הבעיות, זה מהרצון לקבל, כמו שקורא לזה בעל הסולם, מעצם מחוסר הסבלנות. ננסה להבין את הדברים. סיפור שימשיל לנו הכל. כולנו שמענו על משפחת רוטשילד. שמענו משפחה עשירה, מיליונרים, רוטשילד. אילו הייתי רוטשילד, מכירים את השיר. אבל איך רוטשילד היה רוטשילד? הוא לא ידע לשיר לו הייתי רוטשילד. איך הוא נהיה רוטשילד? הסיפור מספר כך. הסבא רוטשילד קראו לו מאיר אנשין. הסבא, לפני כמה דורות, הסבא רוטשילד הזה גר בעיירה, בליטה. באותה עיירה הייתה ישיבה, בישיבה הזו למדו תלמידים, תלמידי ישיבה למדו תורה, ובישיבה הזו הייתה אפשרות רק ללמוד תורה עד הערב. בערב הם היו מחפשים להם כל אחד את המקום שלו לישון, לאכול. הישיבה עצמה לא הייתה פנימה, הייתה אקסטרנית. לא היה בישיבה מקום לישון.
אחד מהבחורים שהתארח בבית של משפחת רוטשילד, הם לא היו עשירים, היו משפחה, בסדר, בסטנדרט, לא עשירים. היה בחור בשם צבי. צבי הזה היה גאון מהלך, גאון ברמות בקנה מידה אדיר. כשהוא נפטר, הוציאו מהתשובות שלו ספר שנקרא החכם צבי. יהודי גאון, קדוש עליון, עם רוח הקודש, יהודי אומר צדיק גדול. כל היום, מהבוקר עד הלילה, ומהלילה לבוקר לומד תורה. היהודי הזה, הבחור צבי הזה, רווק, היה גר אצלהם בבית, אצל משפחת רוטשילד. אבל מכיוון שהוא היה כזה מתמיד וכל היום בתורה, אז זה קצת הפריע, השעות לא שעות שלו, הפריע למשפחה, משפחת רוטשילד. הוא היה מגיע בשעה מאוחרת, זה מאוד הפריע למשפחה הזו. עכשיו, הם ידעו שהם מגדלים פה את אחד מגדולי ישראל, הצדיקים, אבל הם אמרו, תשמע, מגיע בשעה לא שעה, אוכל בשעות לא שעות, אוכל לא אוכל קר, לא נעים לנו מהדברים האלו. החליטו להגיד לאבא של המשפחה, מאיר אנשין, אמרו לו, תשמע, אבא רוטשילד, אנחנו יודעים שאתה מאוד מאוד רוצה לארח את הבחורצ'יק הזה, תחליף אותו עם בחור אחר. קשה לנו מאוד עם הצדיק הזה, צדיק צדיק, אבל קשה לנו. תסדר לו משפחה אחרת, תביא לנו בחור נורמלי, שבא בשעות נורמליות, שבע הולך לישון. אין לנו כוח הדברים האלו. בזמנם שבע, שקיע, היו הולכים לישון בשקיע. הוא לא נעים לו, מנסה לסחוב את זה תקופה, לא הולך. המשפחה לוחצת, תסלק את הבחור הזה מהבית. הוא רואה שקלטה אליו הרעה, מגיע לבחור צבי, אומר לו, תקשיב צבי, לא נעים לי להגיד לך, אבל אתה יודע, זה מאוד קשה לנו, וזה השעות שלך, ואני מאוד מאוד רוצה שתהיה פה. אבל אתה יודע, זה קשה. אז לכן אין לנו ברירה אלא להגיד לך, כל טוב, תודה רבה על הזמן שהיית פה. תחפש לך משפחה אחרת, אני אנסה לעזור לך בעניין, אבל בכל מקרה הלילה אתה לא ישן אצלנו. הבחור צבי אומר לו, מה, אתה לא צריך להתנצל, תודה רבה על הזמן שהייתי אצלך בכלל. תודה רבה. והבחור הולך ללמוד בישיבה. בלילה, הבחור עדיין לא מצא משפחה לגור, שם את התיק שלו על הספסל, נשכב, נרדם על הספסל לישון. כל הלילה, האבא רוטשילד מתהפך במיטה שלו ואומר, תראה מה זה, אני לא מסוגל לעשות את זה. איך ככה השלחתי את הבחור הזה, תלמיד חכם צדיק גדול, ככה שישן על הספסל. הוא החליט, בבוקר אני מגיע ואני מתנצל. להחזיר אותו הביתה, אני לא יכול עם הבית וזה, אשתי יעשו לי בעיות. לא רוצים כבר, הם חנוקים. אבל לפחות אני אתנצל. הוא מגיע בתפילה בבוקר, מנסה לגשת לבחור צבי כדי להתנצל ולהגיד לו, שהוא היה צריך לעשות את זה בצורה יותר יפה, קודם כל לסדר לו מישהו, ואז, אבל הוא רואה שיש שלושה אנשים מכובדים שמדברים עם הבחור צבי. מי זה, מה זה? הוא מחכה בצד עד שיגמרו לדבר איתו. כעבור 20 דקות, האנשים המכובדים, שהוא לא מכיר אותם, גומרים לדבר איתו, עם הבחור צבי, ואז הוא ניגש, אומר לו, תראה, אני מתנצל, אתה יודע, לא עשיתי את זה יפה, הייתי צריך לחכות עד שתמצא משפחה אחרת. אומר לו הבחור צבי, הצדיק הזה, החכם צבי, אומר לאבא רוטשילד, אומר לו, אתה לא צריך להתנצל. ראית את שלושת האנשים שהיו פה לפני כן? אמר לו, כן, מה זה קשור? אומר לו, תדע לך, שלושת האנשים האלו הם ראשי הקהילה של העיירה הסמוכה. לפני שבוע נפטר להם רב העיירה, והם שמעו שיש כאן בעיירה בחור בשם צבי שהוא גאון. כנראה חשבו, ככה הם חושבים עליי. הוא בענווה שלו אומר, מה שנכון, נכון. בסדר. הם הגיעו אליי והם מבקשים ממני להיות הרב הראשי של העיירה שם. עכשיו, זו העיירה פי שמונה יותר גדולה מהעיירה שלנו. תבין שאם אני הולך להיות רב העיירה שם, מסדרים אותי עם דירה, מסדרים אותי עם מזכורת, מסדרים אותי בעזרת השם גם עם שידוך, יהיה לי זיווג, אנחנו מסודרים מה שנקרא. אומר, תראה מה זה. עכשיו, החכם צבי הבחור הזה כבר אז הייתה לו רוח הקודש. והוא אמר לאבא רוטשילד, תדע לך, שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם ניסיון עד הקצה שהוא יכול לעמוד בו. אם אתה עכשיו היית במצב שאתה כבר לא יכול לארח אותי יותר, זאת אומרת שזה רגע השפירה שהקדוש ברוך הוא כבר לא היה מנסה אותך. אבל היה לך פה ניסיון גדול. אם היית מחכה עוד לילה אחד בסלונות, וזה כן היית יכול, היית מחכה לילה אחד, מה היה קורה? ראשי הקהילה היו מגיעים אליך הביתה לבקש שאתה תהיה הרב של העיירה, ואז אתה לא היית ישן אצלי עוד לילה, לא הייתי ישן אצלך עוד לילה, הייתי הולך להיות רב העיירה. הכל היה בכבוד. אבל אתה נשברת ולא עמדת בניסיון, לא חיכית את הלילה הזה. מה קרה? נכשלת, נפלת בניסיון, זרקת אותי מהבית שלך בלילה הזה. אז אני ממחר כבר הולך להיות בעיירה שם רב העיירה. אבל את הלילה הזה אתה נפלת בניסיון. הוא אומר, תראה, אני מוכר לך על זה בלב שלם, אני מאוד מכיר לך טובה על זה שאתה עשית את זה, אבל אתה נכשלת בניסיון, מה לעשות? הוא אומר, תראה, מהשמיים הקציבו לך, ככה אמר לו, היה לו רוח הקודש. הוא אומר, מהשמיים הקציבו לך ככה, אם תעמוד בניסיון ולא תשלח אותי מהבית שלך,
אז כל הדורות שלך, עד כל הדורות, עד סוף כל הדורות, יהיו עשירים גדולים וגם צדיקים גדולים. אבל בגלל שאתה נפלת בניסיון ונכשלת ולא עמדת בסבלנות הזו, גירשת אותי מהבית שלך, אז אתה תזכה בזכות זה שירחת אותי עד היום, שכל הבנים והצאצאים שלך יהיו עשירים גדולים אבל לא צדיקים גדולים. ולכן מי שקצת יודע את ההיסטוריה של המשפחה, הרבה המירו עידתם, התחתנו עם גויות, הייתה שם התבוללות מאוד גדולה במשפחת רוטשילד, אבל עשירים גדולים הם נשארו. תראו מה זה סבלנות, רגע אחד הוא היה נשאר, מחכה לילה אחד, מה כבר קרה? שום דבר. אדם לא מסוגל לחכות, זה הכל. לא מסוגל לחכות. אבל לפעמים האוצר נמצא בשנייה שאחרי. תחכה, כבר חיכית עד עכשיו, כמו שהוא אמר לעיקר, כמו שהעיקר אמר לבחורצ'יק הזה. חיכית כבר עד עכשיו, היה לך הרבה שאלות, אבל התעזרת בסבלנות, לפעמים רק יש בחור מצפה ממך, שנייה אחת. תעמוד בזה, תקבל את השכר שלך. לא תעמוד בזה, חבל, נכשלת. נסכם בקצר צרה את מה שדיברנו היום. דיברנו על כך שכל החטאים בעולם, חטא העגל, חטא אדם הראשון, וכל הבעיות שקיימות היום בעולם, השורש של הכל, זה הרצון לקבל עכשיו ביד ומיד, בעברית, חוסר סבלנות. המסר שאנחנו נוכל לקבל מהדברים, זה איזי איזי, שוויה שוויה, לאט לאט, סיגה סיגה, לנגזם לנגזם, העיקר שנקלוט. שיהיה לכולנו בהצלחה, ולאט לאט, סעו בזהירות, לאט, לילה טוב. טוב, אז מה? אנחנו נעשה קצת שמחה? טוב להודות לשם, טוב להודות לשם, ולזמר לשמחה עליון. טוב להודות לשם, טוב להודות לשם, ולזמר לשמחה עליון. היי היי להגיד בבוקר, בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. להגיד בבוקר, בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. טוב להודות לשם, טוב להודות לשם, ולזמר לשמחה עליון. איפה אתם? טוב להודות לשם, טוב להודות לשם, ולזמר לשמחה עליון. היי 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 להגיד בבוקר, בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. להגיד בבוקר, בבוקר חסדך ואמונתך בלילות.